סיימת? אני יכולה עכשיו אני לשאול? אוליבר, אתה רוצה שאני אשים את זה ביוטיוב? היא רצה אליי. יש פה ילדה, תיזהרי. או-או. לא. מה, היא הוציאה את זה מהחשמל? או שאת? את? היא הוציאה. מה קרה? אוליבר, אבל למה אתה מוציא את הכל? ועוד שנייה תגיד לי שלא בא לך לעשות את זה ואני אצטרך לעשות את זה, נכון? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? טוב, מה הוא רוצה? אבל מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? שיסדר את הצעצועים ולא ידחוף את הכל סתם. אז למה הוא מוציא הכל? תשאל אותו. אז קדימה תסדר. Mm-hmm.